מצחיקים. ספרים! הם יכולים להזיז הרים. ספרים! איתם אפשר תמיד לבקר בכל מקום. לצלול אל הדמיון, לעוף אל החלום, הם נפלאים. חברים הכי טובים. ספרים, ספרים, ספרים. עוד סיפור עם שלום החמוד ועם פלא זה לי. הבנו שלום אל פלא, הבנו שלום אל פלא, הבנו אוף אוף אוף. מתי כבר שלום יבוא? יו, אני חייב להראות לו איך אני ורק אני לגמרי בעצמי למדתי לנגן. הבאתי שלום אל פלא. שלום, שלום. הבאנו שלום אל פלא. הבאנו שלום אל פלא. הבאנו שלום, שלום, שלום אל פלא. שלום, שלום. שלום פלא ושלום גם לילדים. טוב, טוב, טוב. מספיק ודאי עם כל השלום, שלום הזה. הגיע הזמן שאני אראה לך איך אני, ורק אני לגמרי בעצמי, למדתי... נו. רגע. לנגן... במפוחית הפה שלי. יפה, לנגן במפוחית, כל הכבוד. פלא, קדימה, נגן לי משהו. מה? מה זה, המפוחית שלי, איפה היא? הייתה ממש כאן לידי. אז איפה היא? איפה שמת אותה? אוי ואבוי. המפוחית שלי הלכה לאיבוד. היא בטח כל כך מסכנה ובודדה. ממש לא כיף ללכת לאיבוד. פלא, לא צריך לבכות. אני אעזור לך למצוא אותה. תתאר לי איך נראית המפוחית שלך. המפוחית שלי היא משמיעה צלילים כל כך יפים. כן, בדיוק. והיא מקסימה כזאת. אני רוצה את המפוחית שלי עכשיו. רגע, יש לי רעיון. אני יודע. עכשיו אתה תספר לי סיפור. נכון. כי חברים וספרים... תמיד עוזרים. בדיוק. והיום אני אספר את הספר לקוף יש בעיה. כתבה אותו הסופרת ג'וליה דונלדסון, אייר המאייר אקסל שפלר. לקוף יש בעיה. יופי, כי גם לפלא יש בעיה. נכון. לקוף יש בעיה. איבדתי את אימא. אוי. אל תבכה קופיף, אמר פרפר נחמד. נמצא לך את אימא תכף ומיד. בוא נחשוב ביחד. תגיד לי, מה גודלה? גדולה יותר ממני. איזה שאלה? גדולה יותר ממך? אז ראיתי את אימך. בוא, קופיף, תראה בעצמך. ברור שאימא שלה יותר גדולה ממנו. עכשיו הוא ימצא אותה. לא. זאת פילה. אימא לא מנער כזה, אפור ומתגלגל. אין לה לא ניבים ולא חדק מסתלסל. ובטח לא ברכיים עם קמטים וחריצים. והזנב, תראה, מתפתל סביב העצים. מתפתלת סביב עצים? אז היא קרובה מאוד. בוא, קופיף. בוא מהר לראות. אז עכשיו הוא ימצא את אימא שלו. לא, זה נחש. אימא לא דומה לו, היא נראית בכלל אחרת. בכלל לא ארוכה כל כך, בכלל לא מנומרת. היא רצה וקופצת ומהירה כפליים. וחוץ מזה, לאימא יש הרבה יותר רגליים. הרבה יותר רגליים? מה אתה אומר? אני יודע איפה היא. בוא, קופיף, מהר. לנחש אין בכלל רגליים. ולאימא קופה, יש. נכון. אז תמשיך כבר. לא, זה הכביש. אמא לא שחורה, לא שעירה, לא ננסית. היא לא טובה קורים, ובטח לא ארסית. היא תעדיף לבלוע פירות ולא זבובים. והיא גרה על העץ, שם, בין הענפים. היא גרה על העץ? קופיף, נו, מה איתך? אמא מסתתרת שם, ממש מעל ראשך. באמת? לא, זה טוקי. לאמא אין כנפיים, לאמא אין מקור. היא לא צבועה בשלל צבעים, לא אף על הסחור וסחור. אמא לא צובחת ומפטפטת ומקרקרת, אך אמא, הנה ככה, קופצת ומנטרת. נכון מאוד, אמא קופצת ומנטרת. סוף תפסתי, קופצת ומנטרת? אם ככה, הנה אמא, היא ולא אחרת. נו? לא, זאת צפרדע.
אוף, פרפר, פרפר. אתה עושה ממני צחוק? לאמא אין קווה, קווה, קווה כזה, ולא פרצוף ירוק. היא לא חיית ביצה, דביקה ומטפטפת. לאמא יש פרווה חומה, רכה ומלטפת. לאמא קופה יש פרווה. צהל, פרפר. פרווה חומה, רכה. עכשיו נמצא את אמא, תוך חצי דקה. לא, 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 לא. זה הטלף. אוי, פרפר נחמד, מתי תתחיל לקלוט? היא לא ישנה ביום בערה כל הלילות. הרי לאמא אין כנפיים, היא נראית ממש שונה. וחוץ מזה, פרפר, היא לא כזאת קטנה. נכון, הוא כבר אמר לו שהיא לא כזאת קטנה. היא לא כזאת קטנה? פרפר לו הפרפר. אז אמך ברגע זה טובלת בנהר. זאת לא אמא שלו. אולי כן. אתה חושב? נו, תקרא. לא, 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 זאת שוב פילה. אוי. אוי, פרפר, פרפר, מצחיק ומבולבל. כל היצורים האלה אינם דומים לכלל. צודק, הם לא דומים לו. אז למה לא אמרת שאמך דומה לך? למה? כי חשבתי שתדע בעצמך. איך הוא אוכל לדעת קוף? תגיד לי, איך הוא אוכל? אף ילד מילדיי אינו דומה לכלל. נכון, הפרפרים מטילים ביצים שמהן בוקעים זחלים, הזחלים הופכים לגלמים, נכון. ורק אחר כך בוקעים מהגלמים פרפרים. הילדים של הפרפר לא דומים לו בכלל. נכון, אתה חכם מאוד, פלא. נכון תודה. מאוד. תודה. גם אתה. אף אחד מילדיי אינו דומה לי כלל. אז היא נראית כמוך, אם ככה קופי קוף, אתה קרוב אל אמא. ממש ממש קרוב. עכשיו הוא בטח ימצא את אמא. לא, לא, לא. זה אבא. אבא? בוא אליי, קופיס. בוא, בוא. בוא, קדימה. אקח אותך הביתה. מהר, מהר אל... אמא. אמא. יש! הוא סוף סוף מצא את אמא וגם את אבא. וכל הכבוד לפרפר שעזר. כל הכבוד לפרפר? אני לא בטוח, הפרפר הזה היה מאוד מאוד מבולבלי. טרללי כזה. ואולי הקופיף הקטנטן לא הסביר מספיק במדויק איך נראית אמא שלו. אולי. אבל העיקר שהוא מצא את אמא לה. בדיוק. ועכשיו פלא, בוא נמצא את המפוחית שלך. תגיד לי, מה גודלה? המפוחית שלי? היא קטנה. קטנה? מה הבעיה? הנה, הנה קטנה. זה? זאת לא המפוחית שלי. גם אתה מבולבל יתרללה לי כמו הפרפר. אבל אמרת קטנה. המפוחית שלי? כבר אמרתי לך, משמיע צלילים יפים כאלה. הנה. בבקשה, הנה. לא, זאת חצוצרה. טוב, הבנתי. אני אסביר. המפוחית שלי היא כלי נגינה. כלי נגינה. בצורת מלבן, כזה, והיא בצבע כחול ויש לה בצד אחד חורים. נו, מפוחית. באמת, כי כשסיפרתי את הסיפור, כל הזמן הרגשתי שאני יושב על משהו בצורת מלבן, בגודל כזה, חורים בצד אחד, מפוחית. יש! יש, המפוחית שלי! היי, ואתה ישבת על המפוחית שלי כל הזמן. נכון מאוד, כמה פעמים אמרתי לך? לשים את המשחקים במקום שלהם. כן, כן, אתה צודק. אוי, העיקר שהמפוחית שלי כבר לא הולכה לאיבוד וחזרה אליי. אתה כבר יודע, חברים וספרים. תמיד עוזרים. ועכשיו, הגיע הזמן להראות לך איך אני, ורק אני, לגמרי בעצמי, למדתי לנגן במפוחית. הבאנו שלום על פלא, הבאנו שלום על פלא, הבאנו שלום על פלא, שלום, שלום, שלום על פלא.